שלום אבי. שלום. טוב להיות פה ונעים להכיר אותך. מה שלומך? קוראים לי אבי אדלמן. אני נולדתי וגדלתי פה בארץ, בישראל. נולדתי בחשמונאים ושם גדלתי רוב החיים שלי, והיום אני גר בירושלים. אני למדתי פיזיותרפיה ועבדתי בתור פיזיותרפיסט מספר שנים, והיום אני עובד בחברה של מכשור רפואי. וואו, וזה המקצוע שלך, נכון? זה המקצוע שלי, זה מה שאני עושה בחיים שלי, וכן. ומה אתה עושה פה? אז בשביעי לעשירי, כמו שאתה מכיר, כל המדינה התהפכה. הייתי בירושלים, בדירה שלי, בשבת, חג, תכננתי ללכת לבקר חברים ומשפחה. ואז הבנו שהכל כל עולם מתהפך. קפצתי, הקפיצו אותנו לבסיס כינוס, התארגנו על הציוד שלנו, ומהשלב הזה פשוט חיכינו לפקודה הבאה. לא ידענו מה יקרה, אם תוך כמה שעות יורדים או תוך כמה ימים. בסוף לאחר מכן ירדנו לאזור אחד, ואז לאזור אחר. היינו הכוח השני. ומאז המשימה שלנו כל הזמן משתנה, ואנחנו בעצם מתאימים את עצמנו לזה, ולפי זה. אתה היית כבר בשטח? בעזה? בתוך עזה. לא הייתי. עוד לא היית. אבל מה אתה מרגיש אם מכניסים אותך? כי אני שמעתי שהגדוד שלכם חלקית נכנס, חלקית בכוננות. בוא נגיד ככה, אני מרגיש שאני צריך לעשות את מה שמבקשים ממני לעשות. אני לא אשמח לעשות שום דבר שמורכב וזה קשה, זאת מציאות מאוד קשה להילחם במלחמה, אבל מה שמבקשים מאיתנו לעשות, נעשה את זה. זה באמת, בשבילנו זה כבוד לעמוד ליד אנשים כמוכם, שהם חיים הכי נורמטיביים שיש לכם, לקחת ופשוט להיות מוכן להגן על כל המדינה ועל אחרים, זה לא מובן מאליו. אנו תפילה שאלוהים ישמור עליכם בכל מצב שהוא. אמן. נכנסים או שבכוננות. אמן, אמן. תודה רבה, תודה לכם. ואנחנו גם שמחים להיות פה איתכם היום. תודה רבה, אנחנו שמחים שאתם פה איתנו היום. זה דבר מאוד קטן, אבל זה מוסיף המון אור והמון אווירה לכולם, ממש. אז תודה רבה. תודה.